אנחנו פוגשים היום את הצוענים, סיפור מרתק לכל אחד ולכל עניין, אבל אני חושב שלנו כיהודים יש איזשהו עניין מיוחד באופן ספציפי עם הנושא הזה שנקרא צוענים. צוענים זה עם נודד, כמו שהיהודים הם עם נודד, יש מעט מאוד עמים נודדים בעולם, רוב העמים הם עמים שיושבים על אדמתם, אבל יש איזה כמה, הצוענים, היהודים, הארמנים, ברובם הגדול הם נודדים וכך הלאה, רק שהצוענים שונים מהיהודים ושונים שונים מהארמנים בכך שאין להם ארץ מולדת, אין להם זיקה גיאוגרפית. זה לא רק עם שלא יושב על אדמתו, זה עם שאין לו מולדת לשבת עליה, ומהבחינה הזאת הם יוצאי דופן. הם גם מאוד שונים מאיתנו, אם נתמקד, היהודים, בגלל שהם מעבר לזה שאנחנו נודדים והם נודדים, כמעט ולא נשאר שום דבר משותף, אנחנו עוד נראה את הדברים, אין להם איזושהי הנהגה ראשית, אין להם נטייה אינטלקטואלית, אין להם דת שמאחדת אותם, אין להם כל מיני דברים שאצלנו יש, וזה מכתיב גם את האישיות שלהם, וזה יוצר משהו מאוד מאוד שונה, שיש בו דברים שאפשר להתקנא בהם, ויש דברים שאפשר לשמוח שאין לנו אותם, הכל תלוי בהקשר של הדברים. והצוענים, שמי טל רשף, אני לשירותכם, יש לנו שעה להכיר את התופעה יוצאת הדופן הזאת, ולי אישית יש איזשהו חיבור מעניין אל הצוענים, שמביא אותי אל ההרצאה הזאת ולידע שיש מאחוריה. 1989, סיימתי את התואר הראשון שלי, יצאתי יחד עם אשתי הטריה מאז, מאז הספקתי להתגרש, דברים זרמו בנחלים מאז, יצאנו לטייל בדרום אמריקה, ובאיזשהו שלב אני מגיע לדרום צ'ילה, אנחנו מגיעים לאזור שנקרא צ'ילואה, זה איזשהו ארכיפלג של איים בדרום של צ'ילה, ונדדנו בין האיים, הפלגנו לפה, הפלגנו לשם, הגענו לאיזשהו מקום שנקרא צ'או, והצ'או היה איזה פסטיבל, מוזיקה אינדיאנית, אוכל אינדיאני, כל מיני דברים מקומיים ילידיים, ואני מסתובב שם בין האנשים, והאינדיאנים יש להם מאפיינים, הם כבדי גוף, כבדי תנועה, הלבוש שלהם מאוד שמרני, של אנשים במיוחד. אתם יכולים לראות פה ככה ייצוג שלהם, הבחורה עם הג'ינס לא מייצגת את האינדיאנים בכלל, באיזשהו שלב מגיעות לשם כמה נשים, זו קבוצה של שלוש נשים, שהן נראות אחרת, ססגוניות, מזזות שיד אחת שלהם על המותן, מזיזות את האגן מצד לצד באיזושהי הליכה מתגרה, שלא יכולת להתעלם מזה, ואחת מהן כשקלטה שאני מסתכל, אז היא פנתה אליי ואמרה לי, אתה רוצה שאני אגיד לך את העתיד? אוקיי, ואז הבנתי שאלה צועניות, הן מגיעות לכל מקום, והסקרנות הביאה אותי להגיד כן. אז היא לקחה מן הזכות אפילו משהו מאוד מאוד מינימלי, ולקחה את היד שלי והתחילה להגיד לי כל מיני דברים שלא התרשמתי מהם, שכל מגיד עתידות יגיד לך, אתם יודעים, יש איזה תבנית שחוזרת על עצמה. ואז היא אומרת לי, ואתה יכול לשנות את העתיד שלך ולהפוך אותו ליותר חיובי. אמרתי לה איך? היא אמרה לי, תביא איזשהו שטר של כסף, עד עכשיו דיברנו על מטבעות, עכשיו עברנו לשטרות, אז נתתי לה איזשהו שטר, אמרתי מעניין, כלומר, הנורות האדומות נדלקו לי, ואמרתי בוא נראה איך זה עובד. ואז היא שמה את זה בתוך כף היד שלי, סגרה את כף היד שלי, לא שלה, על הכסף, לקחה איזשהו בקבוקון שאומרים להיות בו מים קדושים, הזליפה על זה, גיפפה את היד הזאת, תשמע כל מיני לחשים, ואז היא פתחה את היד, ומה שנשאר לזה רק הטפטוף של המים, ואמרה לי, עכשיו הכסף ששמת פה, הוא הלך למטרה שאתה רוצה, הוא התעדה, הוא נלקח על ידי, אני לא יכול, היא אמרה לי, הרוחות הטובות וכך הלאה. הבנתי את הרעיון, הבנתי שהיא אלופה, אם היא הצליחה לעשות את הדבר הזה, ותפסתי לה את היד בכוח, אמרתי לה, עכשיו תביא לי את השטר בחזרה. היא אמרה לי, הוא איננו, הוא נלקח. הוא משרת את העתיד שלך, ניסתה להגיד לי את כל הדברים, חזרתי על הדברים, אמרתי לה, או שאת נותנת לי אותו, או שאני לוקח אותך לשם, יש שם עמדת משטרה. עכשיו, תחליט אם את נותנת לי את השטר, או שאני גורר אותך אל השוטרים. אז היא הכניסה את היד לתוך השרוול שלה, שמפעם שם את השטר, הסתכלה עליי, אמרה לי, בעצב, חבל שאתה לא נותן את עצמך בשביל לשפר את העתיד שלך או משהו כזה. אוקיי,
אני שמח שכל זה קרה, כי זה היה איזשהו שיעור, ככה למדתי דבר אחד או שניים, זה היה המפגש שלי עם הצוענים, שהוא גם כמו שאתם שמים לב, הוא מאוד מתכתב עם הדימוי של הצוענים כרמאים, שרלטנים, מקידי עתידות, קייסים וכך הלאה. אבל אני עוד אגיע אל העניין הזה של התרבות הצוענית והקשר שלה, שקיים או לא קיים, אל כל הדברים האלה, אבל זה היה המפגש שלי. וזה גרם לי לחשוב, אני זוכר את זה כמו שאתם קולטים עד היום, וזה גרם לי להתעניין בחיי הצוענים, במיוחד בגלל הדמיון החלקי אל העם היהודי בתוך ההקשר הזה. והצוענים הם קבוצה באמת מאוד ייחודית, וזאת קודם כל קבוצה של קבוצות. הם חיים בקבוצות, בדרך כלל זה משפחות מורחבות, לפעמים זה יותר מאשר משפחה, יש קהילות שהן ממש כמה אנשים בודדים, יש קהילות שזה כמה עשרות, נדיר למצוא קבוצות שהן יותר מזה, מאוד מאוד נדיר, הם מסתובבים עם קבוצות, הם בדרך כלל לא יושבים במקום אחד קבוע, והם משוטטים להם. מזה מאות רבות של שנים, הם מתפרנסים בכל מיני מקצועות שמשתלבים עם העובדה שהם נוודים, עם העובדה שהם לא חיים במקום אחד. יש דברים שאם אתה רוצה, אם אתה רוצה להיות חקלאי, אתה חייב לשבת במקום שבו יש את הקרקע שאתה מאבד. אותו דבר גם אם אתה, יש לך בית מלאכה, או אם אתה מתעסק בנדלן, ואני יכול להמשיך לתת דוגמאות, אתה חייב להיות נעוץ במקום אחד, אבל אם אתה נווד, לא רק בגלל שאתה ספציפית עכשיו נודד, אלא גם בגלל שאתה מגיע מתוך תרבות ומתוך מורשת של נוודים, אז אתה חייב לבחור מקצועות שמתאימים לזה, ומכיוון שאתה גם לוקח מקצועות שלא נוטעים אותך מקום אחד, וגם ממהותך אתה נע ונד ממקום למקום, ואתה לא מתחבר אל האוכלוסייה המקומית בשום מקום, אתה לא מהווה חלק, לא מהמדינה, לא מהאומה, לא מהיישוב, לא מהקבוצות השונות שמרכיבות את כל הדברים הללו, תכלס גם ב השתלבות שלך וגם באורח החיים שלך, אתה מחוץ למסגרות. אתה לא מהווה חלק מהמסגרות, אתה נמצא בחוץ לכל עניין ודבר, וזה מאפיין מאוד מאוד מרכזי של האנשים הללו. והמקצועות שלהם, אתם יכולים כבר לקחת את זה למקצוע הטיפוסי, או אפילו הייתי אומר הסטריאוטיפי של צוענים, שזה מקידי העתידות, או בדרך כלל מגידות העתידות, כמו אותה גברת שפגשתי שם בדרום צ'ילה, אבל כמו גם אחרים, במקומות רבים בעולם, והם קוראים בכף היד, הם קוראים בכדור בדולח, הם קוראים בקלפים, קפה דרך אגב זה לא כל כך הצד שלהם, זה הצד של מה שנקרא פתחות, שזה המגידות עתידות הערביות המוסלמיות. דומה, אבל שונה. ומטבע הדברים, שזה כבר שם אותם באיזושהי עמדה קצת חשודה, מישהו בא ומתיימר להגיד לך את העתיד, במקרה של זאת שאני פגשתי בצ'ילה, בדיעבד ברור לי שהייתה רמאית. היא אמרה מה שרציתי לשמוע, ואז חיפצה את הדרך להגיע לשלב הבא, שזה להחרים חלק מהקצב שלי. זה לא כל הצועניות כאלה, אני בטוח, לא בטוח דרך אגב שרוב הצועניות כאלה, חלק מהן מן הסתם למדו להגיד את מה שמצפים מהם לשמוע, חלק מהן פועלות על פי אינטואיציות, בגלל שאתה ואני חושב שהרבה אנשים שקוראים בקלפי טארוט או כל מיני דברים כאלה, הניסיון מלמד אותם לחוש את האדם שמולם, והם לומדים על הבסיס הזה להגיד דברים כאלה או אחרים עליו, על העבר שלו ברמה כזאת או אחרת של דיוק, אולי אפילו מזה להשליך דבר אחד או שניים לגבי העתיד. אז העניין הזה של מגידי עתידות, התיווך בין הקבוצה הממוסדת לבין עולמות אחרים, מאוד מתאים להם. יש בהם מסתורים, הם שונים, הם לא כמונו, הם נודדים, הם נחשפים לידע אחר. כן, כן, מה, אני אלך אל אדון רובינשטיין שסיגר בבניין ממול בשביל שיגיד לי את העתיד? לא.
שאני אלך על הצועניה. זה מאוד משתלב, וקורה גם משהו מעניין, מכיוון שהיום בתקופה המודרנית, הדמות הזאת של הצועניה, שימו לב, עם הכדור בדולח, עם המוני צמידים על הידיים, עם הביגוד הסיסגוני, עם המטפחת שעוטפת את הראש, עם השיער הארוך, זה דימוי שחוזר על עצמו. הוא נהפך לשם נרדף לזאת שתגיד לך את העתיד שלך ואת האישיות שלך ודברים אחרים, עד כדי כך שמגידות עתידות שאינן צועניות ולא מתיימרות להיות צועניות, תיראנה ככה. היה איזה סרט של בודי אלן פעם, אני חושב סיפורי ניו יורק, שהוא הולך לאיזושהי מגידת עתידות, אפשר לכם להסתבר שהיא בכלל איזושהי יהודיה ניו יורקית, מבית יהודי טוב, ואחר כך הוא גם מתחתן איתה, דברים קורים, הנה עשיתי לכם ספוילר עכשיו, אבל כשהיא, הוא מגיע אליה בשביל שתגיע לו את העתיד, ככה בדיוק היא נראית, וגם הבית שלה מלא בכל מיני בדים ודולחים ודברים כאלה, הם שמו את החותם שלהם על המקצוע עצמו, הם עיצבו אותו, ויש את המוזיקאים, צוענים, הולכים טוב עם מוזיקה, ובמשך שנים, זה גם כן, זה משהו שאתה יכול למדוד איתו. כל מה שאתה צריך זה כלי נגינה, כמובן לא עוגב ולא פסנתר, זה ברור לנו, אבל איזשהו תוף קטן, איזשהו קלרינט או חצוצרה, איזשהו כלי מיתר, ואתם רואים פה שניים מתוכם בתוך המוטו-הום הזה של הצוענים שלפניכם, כן. מאוד מאוד מתאים, והם במשך מאוד שנים היו נודדים כל מיני מקומות באירופה, והרבה פעמים היו מזמינים אותם, תגיעו בתאריך זה וזה, לכפר ההוא וההוא, בצ'כיה, ברומניה, בהונגריה, איפה שזה לא יהיה, צריכה להיות שם חתונה או מסיבה אחרת, תבואו, תנגנו, תרקידו, תעשו שמח לאנשים, נשלם לכם. זה היה מקצוע, והם היו מתמחים בזה, ודרך אגב, יש עוד כאלה שעושים את זה עד עצם היום הזה, והמוזיקה שלהם השפיעה. השפיע לרבים אחרים, ואתם יכולים למצוא את ההשפעה שלהם אצל חלק מהקומפוזיטורים, רבל וברמס, הם שתי דוגמאות, על אחד מהם עוד נדבר בהמשך, גם במוזיקה היהודית יש להם השפעות בסרטים, מיד נגיע לכל הדברים הללו, גם פה הם הפכו לאייקון. הלהקת המנגנים הצוענים בחתונה זה מושג במרכז ובמזרח אירופה, עם הסגנון שלהם ועם כל השאר. לצד זה יש גם את בעלי המלאכה, בעיקר כאלה שעובדים עם מתכת, בין אם זה חרשי ברזל או בין אם זה חרשי נחושת, כמו שאתם רואים בתמונה הנוכחית וכך הלאה. שוב, גם פה אתה לא צריך הרבה, כמה כלים שאתה יכול לצרור בתוך תיק, לקחתי איתך לדרך, באים ואומרים לך, אנחנו צריכים עבודה כזאת, עבודה כזאת, אוקיי, בין אם זה לתקן, הם מביאים לך את מה שצריך לתקן, בין אם זה ליצור, הם מביאים לך את חומר הגלם, אתה יושב, אתה עובד, מקבל את המשכורת שלך, את התשלום שלך, והולך לדרכך, וגם זה חלק היכולת לעבוד כשאתה לא נמצא במקום אחד, לעבוד כשאתה לא חלק מהמערכת, לעבוד כשאתה זז ממקום מקום, והסביבה שאליה אתה מגיע, אם אין במקרה חרש מתכת באותו כפר, כי לא בכל כפר יש חרש מתכת, מה אפשר לעשות? אז הנה, בבקשה, זה פוגש את הצרכים של שני הצדדים, וזה הופך להיות איזושהי מסורת, שמלווה שלה, מורשת אפילו, הייתי אומר, שמלווה אותם לאורך מאות שנים. אני חושב שהם ידועים יותר מכל, בגלל מקבצי הנדבות. זה לא מהווה קלף חיובי עבורם, חלקם מגיעים לקיבוץ נדבות בגלל חוסר ברירה, יש כאלה שלא סומכים עליהם כמגידי עתידות, למשל אני לא סומך עליהם בהקשר הזה, יש כאלה שלא סומכים עליהם כנגנים כי הם לא אוהבים את סוג המוזיקה שלהם, יש כאלה שלא סומכים עליהם כחרשי מתכת בגלל שיש להם דעה שלילית כזאת או אחרת על צוענים בכלל. ולהסתובב ולהושיט את כף היד ולבקש נדבה, זה יכול לעזור גם בנסיבות האלה, במיוחד אם אתה יודע ככה לפתוח זוג עיניים מעוררות חכמים, או לחילופין, לשלוח ילד שיעשה את הדברים הללו, ויש טריקים איך מעוררים רחמים, איך מכניסים את האדם לתוך נקיפות מצפון, ויש גם מקרים שבהם באותה הזדמנות שמנסים לסוף נדבה, גם מוצאים יד לעבר התיק שלו, לעבר הכיס שלו, ומוסיפים עוד כמה טלרים או מרקים לנדבה, כלומר,
גניבה. שוב, אני לא אומר שכל מקבץ נדבות צועני הוא גנב, אבל היו מקרים כאלה. תזכרו, זה חבר'ה שנמצאים מחוץ למערכת. המערכות, המחויבות לחברה מסביב לא תמיד קיימת, המחויבות למוסר המקובל לא תמיד מחייבת אותם, ולפעמים יש להם את המוסר, כי הם שונים אחד מהשני, אין אחידות בדברים האלה, אבל הצורך הכלכלי יותר חזק. יש מזה ויש מזה, ויש את מקבצי הנדבות בכל אלה, ואז אנחנו עוברים את הקו ומגיעים אל העבריינים. אני כבר לא מדבר על מגדת העתידות שמספרת סיפורים, אני לא מדבר על מקבצי הנדבות שבאותה הזדמנות גם אוסף תוספת, אלא כאלה שמתעסקים בקייסות, כשמתעסקים בכל מיני דברים אחרים. המשטרה, כשהיא רואה צועני, מראש היא נגדו. שוב, המוסר הגמיש, ההימצאות שלהם מחוץ למערכת, חוץ המחויבות שלהם למוסר ולמערכת ולחברה שבה הם נמצאים, הם פולשים למקומות שאסור להם להימצא, כמו התמונה הזאת למשל באנגליה. אותו בן אדם, נגן, כפי שאתם יכולים לראות, יושב באיזשהו מקום, החברים שלו השאירו לו את האקורדיון ואת האורגן, הלכו אולי להביא שתייה ואוכל, אני לא יודע מה, הוא לא שואל את עצמו אם מותר לו להתנחל עם כל הדברים האלה על הספסל, יכול להיות שזה גם לא כל כך מעניין אותו, את השוטר זה דווקא כמובן כן מעניין, ואחר כך גם בכל מיני דברים אחרים שהם עושים, שזה גם, אני מזכיר שוב, גם האילוץ המוסרי, גם ההימצאות מחוץ למסגרת, אבל גם ההימצאות מחוץ לכללי מוסר שמקובלים עלינו ולא בהכרח מקובלים על קבוצות תרבותיות שונות. מאיפה הם הגיעו, כל החבר'ה הללו, הצוענים הללו? יש כל מיני ניסיונות לשייך אותם לכל מקומות, קוראים להם הרי באנגלית ג'יפסי, בצרפתית ג'יטון, בספרדית חיטנוס, כל מיני מילים שמגיעות מהמילה איג'יפט, או אסיפטו, או איג'יפט, וכך הלאה. מכיוון שהם קהים יותר, אז אמרו, הם הגיעו מהמקום היותר דרומי שאירופה בימי הביניים הכירה, איזה מקום? מצרים. בעברית, כשהגיע הזמן לתרגם את המילה הזאת, בחרו את בשם צען. צען זה מילה קדומה עברית למצרים, אז הם צוענים, כלומר הם הגיעו מצען שבמצרים, ויש במרכז ומזרח אירופה, קוראים להם ציגנים, ציגוינר, כל מיני דברים כאלה, שזה מגיע מאיזושהי מילה יוונית, שבה כינו אותם לפני תקופה ארוכה. האמת היא שהם לא הגיעו לא משם ולא משם ולא משם, הם הגיעו מאיזשהו מאזור רג'סטן שבצפון מערב הודו של היום, כבר שם הם היו איזושהי קבוצה, שיש לה דרך אגב שרידים, יש עדיין אנשים שחיים בהודו, שהם שייכים לקבוצה המקורית של הצוענים, שיש שם המקצועות העיקריים שלהם זה גברים מחרשי מתכת, תזכרו את המקצועות שמסוגים מהם, ואנשים הם בעיקר נושאות מים, אז הולכות לבאר, מביאות מים, והם גם שם הם נוודים בשולי החברה, זה חלק בסיסי מהם, גם בארץ המוצא שלהם הם נוודים בשולי החברה שעוסקים במקצועות שנמצאים בשולי הכלכלה של החברה. משם בכל אופן הם מגיעים, אפשר לזהות את זה על ידי כל מיני מאפיינים. חקרו הרבה את הצוענים, את התרבות שלהם, את השפה שלהם. קודם כל תסתכלו על ארבע הצועניות החביבות הללו שצולמו בפולין, בוורשה, ותסתכלו איך הן לבושות. הצמידים, זה הודי, זה לבוש הודי, עברו מאות רבות של שנים מאז שהם עזבו את רג'סטן, ועדיין הם נושאות איתן מאפיינים של הלבוש ההודי, ברור שהמראה החיצוני שלהם גם הוא, למרות שהיו קצת נישואי תערובת בדרך, מה שקצת שינה אותם, אבל עדיין הם לא נראות אירופאיות, הם נראות דרומיות יותר, כהות יותר, שיער כהה, תווי פנים שעדיין שומרים על קצת מהמראה ההודי, רואים עליהם, אבל לא רק שרואים עליהם, אלא שהם גם מדברים, יש להם שפה, שפת הרומה, השפה הצוענית, שהיא שפה שחוקרים אותה ורואים שכאן, זה השפה של אותה קבוצה שהראיתי לכם, וקבוצות אחרות שחיות ברג'סטן, עד עצם היום הזה, השפה שלהם היא צפונית, הודית, במקור שלה, במבנה שלה, באוצר המילים שלה, שכמובן נוספו להם מילים נוספות לאורך הדרך ולאורך השנים, והם גם מביאים איתם איזה משהו מאוד הודי, הפתיחות. הם פתוחים ללזות ממקום למקום.
הם פתוחים לסגל עצמם את הדת המקומית, זה חלק מהפתיחות ההודית. מי שמכיר בהודו, יש כללים מאוד מחייבים ודברים שצריך לעשות, דברים שאסור לעשות, אבל ההודי מאוד מקבל את הסביבה שלו, אתה יכול להיות יהודי שחי בסביבה הינדואיסטית, ואנשים יקבלו את זה. כלומר, הם לא ינסו, הם לא יכעסו עליך בגלל שאתה שונה, לא ינסו להעביר אותך על דתך, וכך גם עם בני דתות אחרות. והפתיחות ההודית הזאת, שגרמה לכך שההודים, עד שעה מאוד מאוחר, לא יהיו להם מלחמות דת, הם נושאים אותה, את אותה פתיחות. שימו לב כמה דברים הם נושאים איתם מאז שהם עזבו את הודו. ושימו לב לפתיחות הזאת, אני עומד לקרוא לכם חלק מסרט של אמיר קוסטוריצה, סרט נקרא שעת הצוענים, ובסרט הזה זאת חתונה. יש שם כל מיני דברים מתוך העלילה, מי שרוצה שיראה את הסרט, אני מאוד ממליץ, סרט נפלא. שימו לב להתערבבות של התרבות ההודית, ממש תרבות הודית, כאילו אתה נמצא על גדת הגנגס, עם השפעות מהתרבות האירופאית. שיכולתם לשים לב, כמו שהצבעתי, יש שם את הטקסים על הנהר, שזה נותן לך להרגיש שאתה נמצא בהודו, על גדת הגנגס ליתר דיוק, ובסוף, בהמשך, יש את הטקס של האנשים שיורדים מהכנסייה, עם הכלה של לבושה בלבן, יש פה את מה שהם הביאו איתם מהמקור, ויש את מה שהם ספגו על הדרך, וזה משתנה ממקום למקום, הם יצאו כנראה לפני
1,000 שנה בערך, אף אחד לא יכול להגיד בדיוק איך, מכיוון שלא היה להם כתב, הם לא השאירו אחרי עדויות כאלה או אחרות, הם גם לא השתקעו בשום מקום בשביל להשאיר עדות, והם נדדו לאורך האזור של דרום אסיה לכיוון מערב, הגיעו לאימפריה הביזנטית של אותה תקופה, משם חלקם יצאו דרומה לצפון אפריקה והגיעו משם לספרד, חלקם המשיכו אל הבלקן והמשיכו משם למזרח אירופה, מרכז אירופה, מערב אירופה וכך הלאה, והם התפשטו בכל המרחב הזה. מעניין לציין שהם לא התפשטו לא לכיוון דרום מזרח אסיה וגם לא לכיוון סין או יפן וכך הלאה, משום מה לאזורים הללו הם לא פנו, הם רק פנו לכיוון מערב, ובעיקר צפון מערב, גם באפריקה אני לא מכיר עדויות על הקיום שלהם, וכך במשך 1,000 שנים. ועם הזמן הם השיכו הלאה, כלומר אירופה באיזשהו שלב עלתה על אוניות והקימה אימפריה ספרדית ואימפריה פורטוגלית ואימפריה בריטית וצרפתית, והצוענים בעקבותיהם. הם נפוצו בכל רחבי העולם, היום כמו שאתם יכולים לראות מהמפה הזאת, יש מספרים עצומים שלהם ברוסיה, בארגנטינה, בברזיל, בארצות הברית, שלא לדבר כמובן על כמעט כל מדינה ומדינה באירופה. כמה אנשים יש? קשה להגיד. הם נסעו בדרך כלל למקומות שקיבלו אותם, זה קצת מזכיר את היהודים, שהיו בורחים מהפוגרום ומחפשים מקום שיהיה סובלני כלפי היהודים, וכשמגיעים לספרד של ימי הביניים, אז הם פורחים בגלל שהייתה מאוד סובלנית עד שלב מסוים, וגם הם מחפשים את הסובלנות, את אלה שיקבלו אותם. קשה לדעת כמה צוענים יש היום, יש כאלה שאומרים 10-10 מיליון, יש כאלה שאומרים 25 מיליון, לא כולם דרך אגב דוברים את שפת הרומה שאני תיארתי מקודם, כנראה שאלה שכן דוברים אותם מתוך המספר הלא ברור הזה, זה קצת יותר מ5 מיליון, כלומר שיש הרבה צוענים שלא מדברים אפילו את השפה הצוענית, ועדיין הם חיים את החיים הצועניים לכל עניין ודבר. קשה לסוף נתונים, אין להם שום ארגון מרכזי, אין להם שום שלטון, אין להם שום דבר שיחד אותם בקבוצה אחת, כמו את היהודים למשל, אין. בניגוד ליהודים אין להם את זה. באיזשהו שלב, אני זוכר, היה איזושהי סיטואציה לקראת סוף המאה ה-20, קם מישהו ברומניה שהגדיר את עצמו כמלך הצוענים. והוא התחיל לפעול ולעשות נפשות למען פיצויים לצוענים, למען מתן ארץ לצוענים, למען כל מיני דברים לצוענים, ולמען זה הוא הסתובב ברחבי העולם, היו כאלה שהתלהבו, הוא גם הגיע פעם אחת לישראל, היו כל מיני אנשים טובים בישראל שהתלהבו מזה שיש מישהו מהעם הזה שפועל למענו, נתנו לו תרומות, הוא נהנה מאוד לאסוף את התרומות, לקח את זה כמובן לכיס, הוא הקים איזשהו עסק, איזושהי חברה, שהוא גלגל, הוא לא השתמש בכסף למטרות שהוא הודיע שהוא יעשה את זה, וזה היה מגוחך מלכתחילה. הצוענים הם לא קבוצה, הם לא אומה מלוכדת, מה זה מלך? על סמך מה החליטו שיש מלך? על סמך זה שהוא החליט שהוא מלך. זה ולא יותר, ומכמה שאין שום גוף עליון, אז קשה גם לפנות לאיזשהו מקור, לאסוף נתונים, ולדעת על איזה כמות של אנשים אפשר לדבר. יחד עם זה, יש מקומות בעולם שבהם הם מפתחים איזשהם אספירציות קבוצתיות, כאלה אחרים מאפיינים קבוצתיים, יש למשל את המדונה של הצוענים, שנקראת גם המדונה השחורה, איזושהי דמות של קדושה שמתערבבים בדמות שלה, א', הדמות של מריה הקדושה מהכנסייה הקתולית, והדמות של האלה קאלי מהודו. בתוך הדמות הזאת, יש כאלה שטוענים שזה לא מריה הקדושה, אלא אמא של אחד השליחים, האפוסטולים הקתולים. כך או כך, הם רואים אותה כהפטרונית של הצוענים, יש את מקום המגורים והחיים שלה בדרום צרפת, בקמרג, למי שמכיר, אחת לשנה יש שם גם איזשהו אירוע, פסטיבל, המוני צוענים מגיעים לשם, טובלים במים קדושים, מתפללים, אפשר לזהות צוענים של מדינות קתוליות, למשל באירלנד, בזכות זה שהם נושאים את האיקונה
של המדונה השחורה על הצוואר או על היד וכך הלאה, והמקום בקמארק שבו יש את הכינוס שלהם נקרא סנט מארי דה לה מר, מארי השם אותה מריה, בין אם זאת מריה אמו של ישוע או אמו של אחד האפוסטולים, דה לה מר של הים, מריה של הים. אז יש שם איזשהו אירוע כזה שמאחד קבוצה, אבל כאמור זה רק צוענים שמגיעים ממדינות קתוליות באירופה. כך או כך זה יוצר איזה משהו. בישראל יש קבוצה לא גדולה של צוענים, כמה מאות כנראה, נתקלתי כבר במישהו שטוען שיש כמה אלפים. אוקיי, אני אין לי כלים בשביל לבחון את הדבר הזה. כולם כולם חיים מזה דורות בסביבה ערבית מוסלמית. יש קבוצה במזרח ירושלים, יש קבוצה בשכם, יכול להיות שיש עוד כמה קבוצות קטנות פה ושם. גם שם, שימו לב, אפשר לראות פה את הצועניות, אפשר לזהות את הצועניות. הן מתלבשות באופן שמזכיר את הערביות המוסלמיות, אבל הוא שונה. הן מוסיפות את השמלות התפוחות, הן מוסיפות את הצבעוניות, הן מוסיפות את המאפיינים שלהם, וכמו שבמדינות קתוליות הצוענים קיבלו את הדת הקתוליות, הקתולית באזור שלנו הם קיבלו את הדת המוסלמית. כמה הם מוסלמים? כנראה שלא כל כך. גם שם הם מתעסקים בכל מיני מקצועות שבשולי החברה, בין השאר בחרשות מתכת, גם שם הם חיים בנפרד, הם לא כל כך יכולים לנוע ממקום למקום, כי בגדה לקחת את הדברים שלך ולבוא במקום אחר זה בעיה, גם עם האוכלוסייה המקומית, גם עם ארגונים החמושים המקומיים, גם עם השלטון הצבאי הישראלי. אז הם נאלצים לשבת במקום אחד, ובמקום הזה הם חיים בנפרד מהאוכלוסייה הערבית מוסלמית שלא אוהבת אותם. הם לא מספיק מוסלמים בשבילם, הם מחזיקים הם גם מוסלמים מזויפים למען האמת, הם לא מספיק אדוקים, הם לא מספיק צנועים, הם לא מספיק כל מיני דברים, הם לא מיושבים, הם לא ממושמעים, אז הם נבדלים מהחברה הערבית, למרות שהם קיבלו מאפיינים שלה, ואם יום אחד תחפשו, אז אפשר לעשות, לבקר אותם, יש כאלה שעושים סיורים בקהילה שלהם במזרח ירושלים, לבקר בשכם, לא הייתי מציע לכם, לפחות לא במצב העניינים הנוכחי. והחבר'ה הללו שנודדים, שלא חלק מהמערכת, שלא חלק מהכלכלה, שלפעמים רבות בוחרים בנתיב של עבריינות, בין אם זה בתור נתיב מרכזי, בין אם זה תוספת על הדרך, מעוררים איבה. תסתכלו למשל על התמונה שיש כרגע מולכם, יש פה אמא צועניה יחד עם התינוק שלה, יש המון רינונים על איך הן שומרות את התינוקות שלהם שלא יבכו ולא יפריעו, יש כאלה שטוענים שנותנות להם כל מיני חומרים מרגיעים ומטשטשים, אני לא יודע אם זאת האמת, ושימו לב לבחור שיושב שם, קורא בעיתון, עושה את עצמו כאילו לא רואה אותה, פשוט רוצה שהיא תקום ותלך משם. הוא לא רוצה שיח ושיג איתה. יש רתיעה מהצוענים, לפעמים יש פחד מהצוענים, פחד הופך מאוד בקלות לשנאה כלפיהם, בין אם זה בגלל שהם שונים, בין אם זה בגלל שהם לא נאמנים לקודים של החברה ולא משתלבים בה, בין אם זה בגלל העבריינות. כלומר, יכול להיות שהוא, על הרקע של מה שאני תיארתי מקודם, ויש פה דברים שיודע, הוא אומר לעצמו, אני אתן לנדבה, הארנק שלי ייעלם על הדרך, אבל כך וכך, הוא לא, אפילו לא מגרש אותה, הוא לא מסתכל לה בעיניים, הוא פשוט נועץ את מבטו בעיתון ומחכה שהיא תעוף לו משם, וזו תופעה מאוד מאוד נפוצה בדברים הללו, והאיבה כלפיהם הגיעה לשיא שלה בתקופה שהאיבה כלפיהם היהודי הגיעה לשיא שלה. אני מדבר איתכם על השואה של התקופה הנאצית, אנחנו עברנו את השואה שלנו, לא היינו היחידים, בתור לטרבלינקה, ברגן בלזן ודכאו ואושוויץ, יחד עם היהודים עמדו גם דמוקרטים וקומוניסטים ושבויים רוסיים, עמדו הומוסקסואלים, עמדו זונות ועמדו צוענים. הם היו חלק מאלה שהיטלר הגדיר אותו בתורת הגזע שלו ככאלה שאין להם מקום, גזע, נחות, טיפוסים אסוציאליים, כל הסיבות קיימות פשוט בשביל להיפטר מהם, וזה בדיוק מה שעשו, אספו אותם, איש לא יכול לדעת כמה, הנאצים לא טרחו
לספור את מספר האנשים שהם הרגו, כי מבחינתם זה אנשים שלא אמור להיות להם שום זכר, אז אין שום טעם לתעד אותם. אז המספרים לא מתועדים, יש כל מיני הערכות שונות לגבי כמה נהרגו, כמה נרצחו, אבל המשותף לכולם זה שזה הערכות. אין שום בסיס, לא מהצד הנאצי, בטוח שלא מהצד הצועני, לדעת הפרטים, מכיוון שהצוענים, כפי שתיארתי, לא תיעדו דבר, אין להם שום ארגון שיכול היה לדאוג לכך. וכך מגיעה לשיאה השנאה כלפי הצוענים, שגם לפני כן, לאורך מאות בשנים, בימי הביניים, באימפריה הביזנטית, במערב אירופה, מזרח אירופה, מרכז אירופה, בספרד, הם נרדפו, גורשו, התייחסו אליהם בעוינות וכך הלאה. אני לא מכיר מקרים של השמדה. השמדה, רצח המוני, בניגוד ליהודים שהיו כלפיהם פוגרומים, אני לא מכיר פוגרומים כלפי הצוענים, הייתה אלימות כלפיהם, אבל לא איזשהו רצח רחב היקף, ופה הם עומדים מול איזושהי סיטואציה שהם לא עמדו מולם לפני כן, הדברים פשוט מגיעים לקיצוניות בלתי תתואר, שהם לא ערוכים לה, ואחרי מלחמת העולם השנייה הם מנסים לאסוף את עצמם, היהודים בכמויות גדולות אחרי המלחמה ואחרי השמדה נאספו, עלו על אוניות והעפילו לישראל, הקימו מדינה וכך הלאה. תהליך שכבר התחיל לפני כן, אבל קיבל התעצמות בעקבות השואה. במקרה שלהם לא הייתה אופציה כזאת, לא הייתה להם איזושהי ארץ מובטחת להגיע אליה, אבל הם ניסו בכל זאת לעשות דברים, להתארגן. הדגל שאתם רואים מצד ימין למעלה, זה הדגל שמוכר לידם כדגל של הצוענים. זה לא דגל של ארגון, זה לא דגל של מדינה, זה פשוט דגל של אנשים. כמו שאתם רואים את זה, שהוא מתאר את ההוויה הצוענית. השדות הירוקים מלמטה, השמיים הכחולים מלמעלה, ובאמצע הגלגל של העגלה שבה הם נוסעים ממקום למקום. זה הדגל שלהם. ובשמו הם עושים דברים פה ושם, מדי פעם מתארגנות קבוצות צועניות שמנסות להשיג למענם דברים, פה למשל דבר אחד הדברים שהם השיגו זה בצרפת, באחד המקומות שמהם הם גורשו, הם הצליחו להשיג שיוקם שם אתר זיכרון הנרצחים הצועניים, ו... אחת לשנה מגיעים לשם צוענים, מגיעים שם גם אנשי הרשויות הצרפתיות, מגיעים שם גם צרפתים מן השורה, שיש להם סימפתיה ואמפתיה כלפי הצוענים, והם מקיימים שם טקס, כמו שאתם רואים, מניחים דגלים, כולל דגלים של יחידים ודגלים של קבוצות, כי הם מבינים שיש צורך באחדות, הם מבינים שיש צורך בזכויות אדם, הם מבינים שאם הם לא ידאגו לעצמם, אף אחד לא ידאג להם, יש תוכרי זכויות אדם ברחבי עולם שיעזרו להם, אבל הם צריכים להגיע אליהם, ו... הדברים מתחילים להשתנות בעשרות השנים האחרונות, לא ברור לאן זה ילך, כי עדיין אין איזושהי אחדות שאוספת את כולם. בינתיים, בעשרות השנים האחרונות, קורה משהו מעניין נוסף, מכיוון שלפני כן תמיד הצוענים, עם אורך החיים, פורק העול שלהם, של לחיות את הרגע, היו כצנינים בעיניהם של אנשי החברה, הבורגנית, החברה היושבת במקומה, צוברת נכסים, הנשמעת לחוק ולמוסר, הם היו כצנינים בעיניהם, אנשים לא אהבו אותם, משהו קורה, החל מאיפשהו בשנות ה-60, מתחילה איזושהי תנועה של אנשים במערב, שעייפים מהתרבות המהודקת יותר מדי הזאת, יש את העניין של הביטניקים, ילדי הפרחים, ההיפים, וגם כל מיני תולדות תרבותיות שלהם עד עצם היום הזה, של אנשים שנודדים ואנשים שמחפשים לפעול בצורה ספונטנית, ושמתחברים למוזיקה, ולא רוצים מקום קבוע, ולא רוצים שמסגרת תכפה את עצמה עליהם, ואז יש את השלבים שבהם אנשים באים ואומרים, יש לנו מה ללמוד מהצוענים. הם הרי נמצאים במקום שלו אנחנו חולמים, נכון? יפה. ויש באמת קבוצות, תיעודים של קבוצות של היפים שיצרו קשר עם צוענים, התחברו אליהם, ניסו ללמוד מהם, לחקות אותם, הם נתנו להם השראה.
זה השראה של חופש, השראה של מוזיקה, השראה של תנועה ממקום למקום. התמונה שלהם משתנה, ולמעשה היא התחילה להשתנות עוד קודם לכן, אבל בצורה פחות חזקה. מכיוון שלצוענים הייתה השפעה, תיארתי את ההשפעה המוזיקלית שהייתה להם, תיארתי את ברמס למשל, אבל הם השפיעו גם על רבים אחרים, הם השפיעו גם על הקלייזמרים היהודים של מזרח אירופה, הם למעשה התארגנו בקבוצות שמאוד הזכירו את הקבוצות הצועניות, גם לעיתים קרובות היה להם כלי נגינה שמאוד הזכירו את מה שהקבוצות הצועניות, הם למדו מהם הרבה, גם הם היו נעים ממקום למקום, גם הם היו מופיעים בחתונות ובאירועים אחרים, אבל הם השפיעו במקומות אחרים, בהונגריה למשל, מי שמכיר את הצ'רדש, הריקוד ההונגרי, שדרך אגב גם נכנס לריקודי עם הישראלים בשיר אחד או שניים, ושגם נתן השראה לברמס, הוא מגיע מהמוזיקה הצוענית, הוא מקבל ממנה השראה מאוד חזקה. יש את הפלמנקו הספרדי ועוד כיוונים אחרים, ויש את הבולרו, או כמו הבולרו זה צורה שבה הצרפתים מבטאים את זה, הספרדים קוראים לזה בולרו. אותו בולרו זה איזשהו ריקוד של אקסטטי. ריקוד אקסטטי שהגיע מתוך המחוזות הצועניים, שמנגנים איזה קטע וחוזר על עצמו וחוזר על עצמו. טולוז לוטרק, הצייר הצרפתי בסוף המאה ה-19, הצייר של הבל אפוק, מצייר, יש לו ציור שנקרא בולרו, שאתם יכולים לראות בו את הרקדנית הצוענית שרוקדת. אפשר לקרות מצד שמאל למעלה את אנשי המלוכה שיושבים על הכיסאות ושלמענם כנראה כל זה נערך. את הנגנים לא רואים פה, ומאחורי הרקדנית עומד מישהו, ספק המרגן שלה, האח שלה, אני לא יודע, מישהו שדואג לה, ספק איזשהו רקדן על פי הנעליים שלו שמחכה לחבור אליה. ובאותה תקופה גם מוריס רבל כותב את הבולרו, שזה איזושהי מוזיקה מאוד יוצאת דופן, מאוד מאוד יוצאת דופן. לא, אני לא שילבתי פה את המוזיקה, אבל זה משהו כמו טו טו דו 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 וכך הלאה, והיא חוזרת את עצמה, והיא חוזרת את עצמה, וכלים מתחברים ומתחברים ומתחברים, ויש איזו עלייה אקסטטית עד לאיזושהי התפרצות של עוצמה של מוזיקה לקראת הסוף. כל זה מגיע ממקורות הצוענים, מההשפעה הצוענית, ואני חושב בכל זאת האייקון המפורסם ביותר זה הפלמנקו. הפלמנקו שהתפתח בספרד, הוא כולל בתוכו, לבד מההשפעה הצוענית, הוא גם כולל מוטיבים ערביים שנכנסו, סלסולים ודברים אחרים. יש פה איזשהו שילוב של שני העולמות הללו, פלוס הרוח הספרדית הקתולית שבאמצע. יש שם דברים שהם בכל זאת שונים מאוד, גם מהריקוד הערבי וגם מהריקוד הצועני. הריקוד הערבי, בדרך כלל, אם אנחנו מדברים על נשים, מכיוון שיש לנו פה את התמונה של האישה, אז בדרך כלל זה ריקוד בטן. זה ריקוד שהוא מאוד מתפתל, הוא מאוד חושני, הוא מאוד רך, הוא מאוד מפתה. אמור להיות בכל אופן מפתה. הלבוש הוא מאוד חושפני. והצוענים, למשל, לעומת זאת, הם הרבה יותר, הריקוד של הנשים באירועים שבהם הן רוקדות, הם הרבה יותר מפתים, אבל הם יותר, והם יותר, הם פחות צנועות. פה יש את התוספת הקתולית, שימו לב ללבוש של הרקדנית הזאת. היא לבושה בצבעוניות מאוד חזקה, נכון, היא זזה באיזשהו שילוב של תנועות, כולל המון המון מוטיבים ערביים, אבל תשימו לב כמה היא מכוסה. שימו לב כמה היא מכוסה. זה לא צועני וזה לא רקדנית בטן. אז יש פה שילוב של שלושת העולמות הללו, והפלמנקו הוא ריקוד שיש בו מקום לגברים ויש בו מקום לנשים. יש בו, הגברים הם מאוד מאוד גברים, בפלמנקו הם עומדים זקופים כמו איזשהו טוריאדור, גב זקוף כמו חרב, עם איזושהי הבעה של המון המון חוזק, עם תנועות מאוד מאוד חדות, והנשים, לעומת זאת, הם
הן נעות הרבה יותר, אבל הן לא רכות, הן מאוד מאוד נוקשות בסופו של דבר, אפילו מבטים קשוחים הייתי אומר. של הנשים בתוך הריקוד הפלמנקו. יש פה איזשהו שילוב מאוד מעניין והשפעה מאוד מאוד חזקה של הצוענים. והדמות של אסמרנדה, אותה צועניה ארורה, כפי שהבישוף מגדיר אותה, האישה שנמצאת בשוליים מול הבורגנות, מול הכנסייה שרוקדת ברחובות של פריז, יחד עם הטייש שלה. בעברית נכתב שיר יפה ששר אותו גל יטרי על אסמרלדה. דיסני כמובן הוציאו את הגיבה מנוטרדם של אסמרלדה, יש שם תפקיד מאוד מאוד מרכזי. ושם הסיפור של ויקטור הוגו במקור הופך את הדמות של הצועניה. היא טובת לב, היא נדיבה, היא ישרה, וכל התדמית שלה היא למעשה האשמות חסרות פשר של הבישוף כלפיה. הוא שם אותה במקום אחר. היא בשוליים, אבל איזה שהיא בשוליים, זה הופך אותה לחסרת אונים מבחינתו של ויקטור הוגו ומבחינתו של הסרט של דיסני, אבל יש לה את הערכיות שלה, את טוב הלב שלה, של אחרים, כך אומר הסרט, יש מה ללמוד מזה. אבל אני חושב שמעל כולם זאת קרמן. באמת, אני חושב שקרמן היא הצועניה האולטימטיבית. במקור זה סיפור שנכתב על צוענים, על צועניה, בידי סופר צרפתי של תחילת המאה ה-19 בשם פרוספר מרימה. עם הזמן, ביזה הקומפוזיטור לקח את הסיפור של פרוספר מרימה וכתב לו מוזיקה, וכתב את האופרה קרמן, שזה סיפור בעיקרו של צועניה שנמצאת מחוץ לחברה. היא נעה ונדה, חיה את הרגע, היא חושנית מאוד, היא מינית מאוד, היא נהנית מאוכל, היא נהנית משתייה, היא נהנית מגברים, היא פועלת, למעשה פרוספר מרימה נותן פה ברוח של האינטלקטואלים הצרפתים של תחילת המאה ה-19, איזשהו ביטוי לחלום שלו על האפשרות של לחיות את החיים האמיתיים על פי הטבע שיצר את האדם בלי ההגבלות של החברה, לפחות בלי ההגבלות של החברה הבורגנית האירופאית, והיא מסמבלת. משהו הסימבול את כל הדברים הללו, ואז היא פוגשת את הקצין, קצין הפרשים, שהוא למעשה פרוספר מרימה שנכנס לתוך הסבור, והוא פשוט מאבד את הראש. הוא נמשך אליה, הוא מתלהב ממנה, הוא רוצה שהיא תהיה שלו, הוא רוצה לחיות את אורח החיים שלה, והוא מוותר על הכל, על המשפחה, על הנכסים שלו, על הדרגה שלו בצבא, העיקר שיוכל ללכת אחרי האישה הזאת שמטילה עליו קסם ממש, ואז הוא מגלה שהיא ממשיכה להיות חופשייה. גם ברגע שהוא התחבר אליה, היא ממשיכה להיות חופשייה, ואחרי שהיא סבעה מהקצין הזה שלה, היא ממשיכה הלאה. והוא נעמד מול החלום ושברו. וזה הסיפור של היחיד והמסגרת שדיברת עליו מקודם, מתגלם בתוך הסיפור של אישה אחת, שקוראים לה קרמן, שאני חושב שהיום אנחנו מכירים את המרש הפרשים שמתוך האופרה קרמן, טם טדדה טדם טדדה טדם וכך הלאה, עוד יותר מאשר את הסיפור עצמו, עד שכמובן וולט דיסני החליט לעשות גם מזה איזשהו סרט. היא בהחלט ייתכן. זה, האופרה הזאת עלתה בהמון מקומות בישראל, היא עלתה התזמורת הפילהרמונית, אני לא יודע, לא יודע כבר כמה גופים בישראל עלו את זה, ברחבי העולם כולם עושים את זה, סרטים הציגו את הסיפור של קרמן, אבל אני רוצה בסופו של דבר לסיים, סליחה, לסיים עם קרמן, אבל לא הקרמן של, של ביזה, שכולנו מכירים. אני לוקח אתכם לסרט בשם קרמן, שנעשה בספרד בסוף שנות ה-80. תיקחו בחשבון שספרד הייתה עד סוף ה-70, בסך הכל עשור קודם לכן, תחת השלטון של פרנקו, תחת הדיקטטורה הימנית הצבאית. ובסוף שנות ה-70 פרנקו מת, היא יוצאת לחופשי, יוצאת לדמוקרטיה ולזכויות אדם, ו...
עשר שנים אחרי זה, במאי ספרדי מציג סרט. סרט שמתמקד בצואניה, מתמקד בכרמן, לסרט קוראים כרמן, אבל זה לא כרמן של ביזה, כפי שכבר הזכרתי, זה כרמן פלמנקו. כלומר, הוא בא ומעביר פה איזה מסר. זה פלמנקו, זה אנחנו, זה הספרדים, זה התרבות הספרדית, שהצוענים הם חלק מאיתנו, וכך הוא יוצא גם נגד הדעות הקדומות והאיבה שיש גם בחברה הספרדית הקתולית כלפי הצוענים. אז יותר מאשר היום, אבל גם היום זה עדיין קיים, אבל הוא בא ואומר איזושהי אמירה מטריסה כלפי פרנקו, אנחנו יכולים להיות ספרדים גם אם אנחנו נותנים מקום למיעוטים, מה שפרנקו לא היה מוכן לעשות, וגם אם אנחנו מעלים על נס את החופש של האישה הפראית, החושנית. הסצנה שבחרתי להראות פה היא לקוחה מתוך חלק מהסרט, שזה חבורה של רקדנים, בעיקר רקדניות, שנערכים להצגה קרמן, שהיא מבוססת על מוזיקת פלמנקו, כאמור, יש שם כמה שחקניות בודדות צועניות, עוד מעט אתם תראו את הפנים שלהם, כל השאר זה רקדניות מקצועיות, והן שרות בספרדית, ויש שם מאבק. הם נמצאים בבית החורושת, לטבק, שבו מגלגלים סיגרים וסיגריות, ונקרא לטבקלרה, בית החרושת לטבק. יש שם את העובדות, העובדות מתחלקות לשתי קבוצות עם שתי מנהיגות. יש את המנהיגה שהולכת ופורשת, היא כבר מבוגרת, היא הולכת ונדחקת הצידה, ויש את המנהיגה הצעירה שלהם. זה בהתחלת העלילה של קרמן, זאת קרמן, היפה, הצעירה, ואז מתגלע ביניהם האימות, שימו לב לזה, בבקשה. בסוף ההרצאה, דרך אגב, יהיה מקום לשאלות ותשובות אם תרצו. Thank you.
ציפור מסתיים עם הסכין. המאמר הספרדי, הביטוי הספרדי אומר שגבר הורג בעזרת הסכין ואישה הורגת בעזרת הלשון. מהסצנה הזאת האחרונה אתם יכולים להבין שלפעמים גם האישה משתמשת בכלים אחרים. אז אנחנו יכולים לסכם בזה כמה דברים לגבי התרבות הצוענית. בכל מקרה, אנחנו מסיימים כרגע, אני פותח.